שני סוגים של אנשים, שני סוגים של אנשי עסקים. אז אתמול הגיע אליי בחור אחד שכעבור פגישה של כמעט שעתיים, איך להגיד את זה בעדינות, הסברתי לו שאנחנו כנראה לא נוכל להיות לקוח ויועץ, ובעדינות הסברתי לו שזה פשוט לא יעבוד, לא כי אנחנו לא מספיק טובים בשבילו, כי פשוט מה שתוקע אותו עד עכשיו בחיים זה בדיוק מה שתוקע אותו עכשיו, ואני כנראה לא יצליח לעזור לו גם אם הוא יהיה לקוח. אותו בן אדם כל הזמן חושב בבעיות, הוא כל הזמן חושב במכשולים, הוא כל הזמן חושב מה לא יעבוד, הוא מעכשיו חושב מה יהיה, ואנחנו עכשיו בחודש דצמבר, הוא חושב מה יהיה באפריל כשיהיה פסח ויהיו כמה ימים שלא נעבוד, הוא מעכשיו חושב על כל המכשולים ומה קורה אם ייגמר לו ומה קורה אם לא יהיה לו ומה... הוא חושב בצורה כזאת שלשם הוא מכוון, וזו הסיבה שבפעם הראשונה שהוא רצה להיות עצמאי הוא נכשל, הוא לא עשה כלום, כי הוא כל הזמן חשב מול לא יעבוד, ולכן בן אדם כזה באמת מתאים לו להיות יותר שכיר. ולמה? כי בסופו של דבר מישהו שהוא בא כל כך פסימי וכל הזמן חושב מה לא יעבוד, מפחד להתחייב, מפחד לקחת סיכונים, מפחד לצאת מאזור הנוחות, מפחד ללכת על משהו שהוא בלתי נודע. הסברתי לו, ניסיתי להסביר לו, שכשאתה הולך להיות עצמאי אתה לא יכול לקבל את כל התשובות, יש מידה מסוימת שאתה צריך ללכת ופשוט לסמוך על עצמך, והוא ניסה לקבל את כל הנתונים. אתם מכירים את האנשים האלה שהם צריכים שהכל יהיה מושלם כדי לקבל החלטה? הבעיה שהם אף פעם לא מקבלים החלטה, לא מקבלים החלטה לגבי זוגיות, לגבי דירה, לגבי לקנות משהו קטן באלי אקספרס, הם צריכים לעשות סקר של 3 ימים ולשלוח הודעות למוכרים. זה בדיוק סוג האנשים הזה אני מדבר. ונתתי לו את הדוגמאות האלה ואמרתי לו, הוא אמר כן אני מסכים איתך, זה גם מה שתוקע אותי בחיים האישיים, ואני נמצא במצב מאוד מאוד לא נעים ולא נוח. אמרתי לו, אבל אחי אתה מה שנקרא סוהר של עצמך, אין סיבה אחרת. כל מה שקורה זה פשוט אתה תוקע את ההחלטות של עצמך, כי אתה כל הזמן רק חושב מה לא יעבוד ומחפש שהכל יהיה מושלם. בסופו של דבר המלצתי לו להישאר שכיר ואמרתי לו שאני בטח לא יכול לקחת אותו כלקוח, ואני יכול להגיד לכם שאפילו לא שמתי אותו בטבלת הפולו-אפים שלי, כי באמת אין לי כוונה לקחת אותו כלקוח. לעומת זאת, הבטחתי לכם בן אדם שני, והבן אדם השני הוא מישהו שאני אספר לכם עליו בסרטון הבא כדי שזה לא יהיה ארוך מדי. אז תחכו לסרטון הבא ונשתמע מחר. ביי ביי.